יממה וימים קשים מאוד. בית הספר חייב להיות המקום הכי בטוח לילדים. גם אם בחוץ לפעמים יש אלימות ודברים לא טובים שצריך לטפל בזה, בתוך בית הספר זה האזור שצריך להיות הכי הכי בטוח, הכי מוגן. ובמקרה הזה לצערי קרה מעשה שחצה את כל הקווים האדומים. זה לא בערך, זה חמור בצורה בלתי רגילה. ואני פה, דרכן וראש המועצה וצוות הוראה יקר, שאני גם מתרשם מכם, אתם עם הרבה אופטימיות ועם הרבה לב גדול, אני בא לכאן להגיד לכם שאנחנו במשרד החינוך, כולנו, מהמנכ״ל ועד אחרון העובדים, אנחנו איתכם באירוע הזה, אנחנו נלווה אתכם, אנחנו נעזור. אני רואה את זה כאילו זה הבית ספר של הילדים שלי. לא, אין שום הבדל. אין שום הבדל. והטראומה שאתם חווים היא טראומה לא פשוטה. וילדים שונים יחוו חוויה שונה, לפי כל אחד לפי רמת הרגישות. אנחנו צריכים להיות מאוד ערניים על ילדים מסוימים שאולי עוברים בצורה יותר קשה מילדים אחרים, ולא לחכות שהם יגידו לנו, אלא לבדוק אחד אחד מה שלומך, לדאוג שהם ידברו, לדאוג שהם יוציאו. אני חושב שגם מאוד חשוב, אנחנו נדאג עכשיו לשדרג את מה שצריך בצד הביטחוני של הדברים, אבל נורא חשוב להמשיך, להמשיך כרגיל, להמשיך בעוצמה. לנו, המנהיגים, שאתם המנהיגים, אתם המורים והמורות, אין לנו את הלוקסוס להיות חלשים. אנחנו צריכים במיוחד להיות חזקים עם כל הקשיים, כי הילדים מסתכלים עלינו, ולפי זה היום יהיו חצי מהילדים, בימים הקרובים כבר יחזרו כרגיל. אני רואה כל ילד וילדה פה בבית הספר כילד וילדה שלי, על כל מה שמשתמע מזה. ורק רציתי להגיד לכם שאני אוהב אתכם, אני מחזק אתכם, באתי להיות איתכם, ולא מקובל עליי הדבר הזה. ולא משנה איזה מגזר. אנחנו ברמת ממשלת ישראל נצטרך לעשות צעדים יותר, אתם מבקשים שנתערב הרבה יותר, ויש פה משהו, אנחנו לא יכולים להגיד ג'לג'וליה או טייבה או טירה, זה פחות חשוב שיהיה שלטון חוק. לא, זה חשוב בדיוק כמו שברעננה וברמת השרון ובתל אביב יש שלטון חוק, גם לכם מגיע שלטון חוק. אז אני אדבר גם עם ראש הממשלה, גם עם השר לביטחון פנים, כדי לתת לכם את השירות שמגיע לכם, שזה השירות הבסיסי. לביטחון ללכת ברחוב וביטחון ללכת לבית הספר. אנחנו איתכם. תודה רבה.